הכרה מלאה. רובן, הפוך, הצ'ופ צריך להיות הפוך, לכיוון הדלת. כן, רובן, עזור רגע לצ'ופ. כן, אפילו לא הסתכלתי עליה. בסדר גמור. אני רואה שיש כאן יכול להפסיד. עלי זה טיפה למעלה. בטוח, יד. היידה, איזה אלופה, כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד, איזה מהירות, איזה מענה, כל הכבוד, ידידים פה בקריית גת, כל הכבוד. תעשי לייק למצלמה, גברת היידה.